ככה אתם רוצים שיזכרו וילמדו על הלחימה ההירואית של גוש עציון בתש"ח, על עמידתם העיקשת של כפר עציון, רבדים, עין צורים ומסורת יצחק? ככה אתם רוצים שיזכרו את הל"ה, את טוביה קושנר ואמנון מיכאלי? ככה אתם תלמדו ילדים ונערות על משה זילברשמיט, המפקד הנערץ של הגוש, על אתי רוזנצווייג שנשאר בבונקר ונרצחה יחד עם אנשים, את דוקטור וינצברג, הרופא שבקושי דיבר עברית, שנלחם על כל פצוע שהגיע לבית החולים בכפר עציון? ככה אתם מלמדים את הילדים, הנערים והוריהם שלא מכירים את סיפור גוש עציון בתש"ח, על הפלמחניקים אוריאל אופק, אלדד פן, נעמי אורב וזרובבל הורוביץ, גיבור ישראל? לוח קטן שהיה על סלע גדול שייצג את עמידתו האיתנה של הגוש הלוחמה ותושביו. עכשיו שמתם את הלוח בצד נחבא, כאילו אתם רוצים להשכיח את העמידה ההירואית של הגוש. מה מעורר בך המקום הזה? תקופה קשה שעברנו.